מי שמסתכל. אהלן חברים, היום אני הולך לעבוד עם הזוגות של הבנים והבנות וללמד אותם לרקוד. אני הולך לעבוד עכשיו עם תדילה ונועה וללמד אותם את הריקוד שבניתי לפאוט של נועה קירל. בואו לרקוד איתנו. 1, 2, 3, 4 עצרי, נועם, בואי, בואי נע. אנחנו לא בג'ימבורי בפתח תקווה, אנחנו לא גם באייג'אם. עצרי הכל. מה זה? מה אתם רציניות? אתם עושות לי איזה זומבה עם יוחנן. מה לעשות, יוחנן? צודק, זה... בקיצור, הכנתי לכם קוריאוגרפיה וואו על פאוט של נועה קירל. ויאללה, בואו נתחיל. יאללה. טוב, אתם מוכנות? מוכנות. יס, אז אנחנו הולכות להתחיל את הריקוד עם הליכה קדימה, עם רגל ימין ואז שמאל. 1, 2, 3, 4 עכשיו, כבר מההתחלה אתם לא רוצות ללכת לוויה, בסדר? תהיו כאילו דיבות, כן? ואז אני דורך על ימין, מרים את שמאל, נותן קליק, קליק. אני שם ידיים על המותניים, לוקח טוסיק ימין, שמאל, ואז סיבוב הגל. שוב, אז היא אומרת, תשמור על הידיים, אתה קצת מתבל ב... זה עושה תמיד עיניים למי שמתפלפל. לא יודעת, המילים, טה-טה-טה-טה-טה. עכשיו, כדי שזה יהיה וואו ולא חמוד, אתם צריכות להופיע, אתם צריכות לחשוב שאתם על במה עכשיו, כאילו ממש... את פחדו להיות מוגזמות, פרצופים, גב אחורה, כן, עופו על החיים שלכם. חם לך? בטירוף. אני הולך לדרוך על ימין, ואז שמאל, ימין, שמאל. עכשיו, הטוסיק מוביל את התנועה. אני עושה כזה גרוב. ימין, שמאל. ידיים. לא, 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 יש לך את זה, אני ראיתי. לא, יש לך את זה. ידיים הולכות לעשות. ימין, שמאל, כאילו אני נוגע בפאוץ', נותן קליק. ימין, שמאל, קליק. אני הולך לדרוך על ימין, יד שמאל. מסגרת, פתוחה, סגורה. בשביל לפתוח את ימין, לתת מכה. ואז יש לי וואו. היי, היי. יאס, גוד ג'וב. 6, 7, let's go. צא, צא. 3, 4, 5, 6, 7, 8, לימין, שמאל, ימין, שמאל, זה רק אני, הפאוץ' והחור של ישראל, בום, בום. יאס. יאללה, סגור. חייב להגיד שהפתעתם אותי ברמות, לא שחשבתי שאתם לא טובות, אבל אתם וואו. יאללה, בואו נראה מה יצא לנו. יאללה. יאללה. יאללה, מוזיקה. אתה קצת מתבלבל, תודה על העניין ולכל מי ששואל. זה רק אני הפאוץ' והחור של ישראל. טוב, תדילה ונועה, היה לי אש איתכם, אתם מהממות ברמות, ואתם בבית, תלמדו את הצ'אלנג', תעלו אותו, ואולי תזכו בפרס.